לפני 4 שנים גיליתי שאני חולה בסרטן. מתחילים את כל הבדיקות וטיפולים כימותרפיים. פתאום נופל עליך איזה פצצה משום מקום. איך זה הולך להשפיע? מה, אני הולכת למות? שוכחים שלצעירים אנחנו בשלב הזה של להתבגר, של להתחיל ללמוד, להתחיל את החיים. זה נהיה חלק מאוד משמעותי בתהליך ההתבגרות שלנו. לא היה לי את האפשרות לחפש מישהו צעיר בגיל שלי שעבר או עובר את זה. לא הייתה לי את היד שתלטף אותי ותגיד לי, הכל יהיה בסדר. נחשפתי לראשונה להיכל הסרטן דרך הפייסבוק. זה קהילה ענקית של חולי סרטן. מכל הסוגים. יש שיח מאוד פתוח. לא רואים את הסרטן, רואים אותך. משהו שלא תמיד אתה תקבל מהמערכת הרפואית. צבעים וחיות בתוך כל החושך הזה. בתוך חל העסקים הוא משהו שנקרא לוח בוגרים. בעצם כל אחד מהצעירים יכול להיכנס ללוח בוגרים, להסתכל מי הכי מתאים לקטגוריה שלו ולהתייעץ. ואז אם יש לך גם משבר, יש מי שירים אותך במשבר כי הוא מבין בדיוק למה אתה מתכוון. זה בעצם עושה קלוז'ר כזה וסוגר את ההחלמה שלי ועזרה לאחרים שמחלימים עכשיו. הצלת חיים מבחינה נפשית. פשוט ככה. כי לדבר זה 90% מהעניין. מאור נפטרה לפני 5 חודשים. אני יודע שהיא הייתה מאוד מאוד מחוברת לקהילה על הדף. להיות חולה בסרטן זה באמת ניסה מלאה. וחלס היו כמו סוג של קורוקרס כאלה. הם איתה ביחד באותה משרה מלאה. היא כבר הבינה שזה לקראת הסוף. והיא הפקידה את המילים האחרונות בעצם אצל חלס. גם כשהיה קשה וגם כשהיה עצוב, חייתי כמו מלכה. למדתי למנף את העצב למקום של כוח, ולא של נטל או מעמסה. אני מאחלת לכולכם למצוא את הנקודה הזאת באישיות שלכם. מתוך הטלטלה הזאת שאנחנו עברנו, ינקלה ואני, הבנו דבר אחד, צעירים, שזה קטגוריה מוזנחת שצריך לשנות את זה, זה החוסר התמקדות בצרכים של צעירים. בתקופה האחרונה השיעור שלהם עולה בצורה משמעותית, המערכת לא התאימה את עצמה לפתח מערכת תומכת, מעטפת אחרת, עבור חולים שיש להם צרכים אחרים. עשינו מפגש של אונקולוגים ביחד עם חברת MSD. למדנו בפגישה הזאת בעיקר שיש וואקום. אם נכנסים לתוך וואקום כזה בעולם של צעירים, ההחלטה הייתה להיכנס לדיגיטל. פלטפורמה דיגיטלית שמנגישה את המידע הדרוש להתמודדות יומיומית לצעירים בזמן הטיפול. החזון שלנו זה לקדם את שני התחומים בקרב מקבלי החלטות בממשלה. הצעות חוק אם נדרש ורפורמות, גם את תחום הרפואה האונקולוגית האינטגרטיבית וגם בתחום של בידול הצרכים הייחודיים של הצעירים. מדינת ישראל צריכה את מערך ההסברה להתאים לאוכלוסייה הצעירה. לפנות אליהם במקומות שבהם הם נמצאים. אני חושבת שסגן שר הבריאות צריך ליצור רובריקה נוספת, להכיר בעובדה שצעירים הם קבוצה אחרת. הפרויקט הזה הוא אחד הדברים שהיו הכי חסרים בתחום של הסרטן, ואנחנו מאושרים לראות כמה זה עוזר לכל כך הרבה אנשים.